ההר כדי גדול. למים? אתה מאימא. אני עולה להר עם קור של אימא שלי. אימא חמודה שלנו. נכון? אני רוצה לדעת למה צריך תעלות על הר גבוה כשזה קשה לי ברגליים. אנחנו ארבעה אחים במשפחה, וגולן הוא אחי הגדול. אני דורש ממנו, אני לא מרחם עליו בגלל שיש לו תסמון נדם. גולניק, אנחנו קמים עכשיו. תקלי לי בעיניים. אבל זה קשה לי. קשה לך להסתכל לי בעיניים? אני אחותך. זו ההזדמנות שלכם, לחזק את הקשר. עכשיו? כן. איזה בטוח. שזה אנחנו עושים את הטיול הזה, בעיקר בשביל זה. לקחתי ילד בסך הכל בריא, לא הגנתי עליו מספיק. כל דבר שאני עושה, בשביל שאת תרגישי יותר טוב. הנה, אני נגב לך את הזמן, לא צריך מה. נגב על הכל, הכל הכל, מותר. הנה, רצה עוד שנייה, חבודי, תראה. הנה, הגענו. כמו רוב הדברים בחיים שלהם, זה משהו שאנחנו בחרנו בשבילה. לפעמים אני שואל את עצמי, האם יש לנו בכלל את הזכות לעשות בחירה כזאת? תגיע אורי. אנחנו לא יכולים להתקשר לאמא מפה. תסתכלי עכשיו לשם. את רואה מאיפה עולית? אתה אח שלי הגדול, נכון? נכון. אנחנו לא מדברים, אה? ממש דברים. אנחנו לא אומרים לבכות לנו. אנחנו לא בוכים. זה בשביל הקלוזאפ. Thank you.